שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. כל העולם כולו נברא לקבל עול מלכות שמיים עליהם, וזוהי תכלית הצלחת האדם. כל מי שמקבל עליו עול מלכות שמיים באמת, זוהי התכלית של הצלחת האדם. ולכך באה מצווה של קריאת שמע בכל יום, שיקבל על עצמו עול מלכות שמיים בבוקר ובלילה. ובחמלת השם יתברך על האדם, פן ינגף חס ושלום בהיעדר מצווה זו, כי רבה היא, ודעת האדם רחוקה מזה, כי אחרי אמירת קריאת שמע אין לו שום מורא ושום יראה ושום עול, והוא לא מרגיש שום דבר. ומצווה זו היא רבה מאוד, ודעת האדם רחוקה מזה. שאדם יצייר לעצמו שיביתי השם לנגדי תמיד, השם ירחם, קלקלו כבר את זה, שמו את זה על צופיה. השם יצילנו, על עבודה זרה שמו את הפסוק הזה. אז צריך לדעת, יען כי אינו מורגש בחוש, רק בשכל. אנשים לא מרגישים עול מלכות שמיים ויראת שמיים בחוש. במקרה הטוב רק בשכל, ולא רבים יחכמו לעשות השכלת השכל כדבר חושי. אנשים לא יודעים, לא חכמים מספיק, להפוך את ההשגות השכליות שלהם לדברים חושיים. דהיינו שיהיה להם פחד אלוקים מול עיניהם. אז על כן בא הצדק העליון לעשות יום דין ומשפט בכל שנה פעמיים, ראש השנה ויום הכיפורים, כדי לאיים על הנפשות ולהתבונן, כי יש אלוהים שופט בארץ, ולחרד מפניו, ובזה יתעורר לקבל עליו עול מלכות שמיים בכל שנה, בכל רגע ורגע. הלוואי, לו יהי, יהי רצון. וכיוון שזאת הכוונה של הקדוש ברוך הוא, אז צריך להיות לנו שמחה גדולה יום הדין. שאו זמרה ותנו טוב, כי חוק לישראל הוא משפט לאלוהי יעקב. זאת אומרת, ראש השנה ויום הכיפורים צריך לצאת בזמרה ועם טוב, כי חוק לישראל הוא משפט לאלוהי יעקב. מעתה מי שאינו מתבונן באלול, לירוא, לחרד, ובלהות יוחזנו מיום הדין, אדם כזה עונשו רב מאוד, כי אין מזור למחלתו, כי אין אלוהים נגד פניו. זוהי המליצה שאמרו חכמים בקהלת רבה. משל לשר בית הסוהר שמצא מחתרת חתורה ואמר לו, קשה יום, הלא מחתרת חתורה לפניך, ואיך לא מיהרת להימלט על נפשך? אדם היה בבית האסורים, שר בית הסוהר בא ומצא שיש מנהרה, מחתרת חתורה, שאפשר לברוח דרך התא החוצה, והיכה על קודקודו של האסיר ואמר לו, קשה יום, הלא מחתרת חתורה לפניך, איך לא מיהרת להימלט על נפשך? לכאורה זה לא דומה הנמשל למשל.
הלא אין שר בית הסוהר רוצה בהמלתו, אז למה הוא מכה אותו ואומר לו טיפש מטופש, למה לא ברחת? מה, יש אינטרס לשר בית הסוהר שברחו? אבל הכוונה היא, אחרי שנקצב עונש לפורצים בעם, למען לא יוסיפו עוד לעשות, וגם למען יראו וישמעו, כיוון שהוא אינו מפחד מעונש, לא אכפת לו להישאר בבית הכלא מבסוט. יש מחתרת חתורה, אתה יכול לברוח מהעונש, אתה יכול לצאת מהעונש, אתה יכול להסיר מעליך את העונש. אתה לא בורח, זאת אומרת, לא מפחד מהעונש, מתאים לי העונש, אין בעיה. הרי ליבו הרע אומר לו, עוד לחטוא ולפרוץ, עוד לחטוא ולפרוץ. יש כאלה מחזיקים מעמד, כך וכך ימים, ואחרי זה פושעים, חוזרים לחטוא ולפרוץ. על כן, משפטו מר ממוות, משפטו מר ממוות, כי היה לו דרך לעשות תשובה, והוא לא עשה. וכל זה אחרי שאינו מתבונן לשוב, נמצא שאינו מפחד מדין שמיים, ומשפטו קשה מאוד. על כן העיקר, לירוא ולחרד מיום הדין, ולשוב ממעשיו הרעים, ולקבל עול מלכות שמיים. אם היו אנשים מכוונים בשמע ישראל, כמו שאמרנו מעבר לפסוק הראשון, ועולים חזנים ורק מתעכבים כאילו במנגינה, אבל לא מכוונים שום דבר. בכל לבבך, זה לאהוב את השם בכל לבבך, זה בשני יצריך, יצר הרע ביצר הטוב, צריך לאהוב את השם בשניהם, ונתנו על זה דרשה. ובכל נפשך, אפילו נוטל את נפשך, בשעה שנוטל את נפשך, כמו שסרקו את בשרו של רבי עקיבא במסרקות של ברזל, אמר שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, באהבה. אז אפילו נוטל את נפשך, מצווה האדם לאהוב את השם. כל שכן אם הוא מקבל איסורים ועונשים והכל, צריך להודות לשם, כי כאשר ייסר איש את בנו, השם אלוהיך מייסרך לטובתך. כי את אשר יאהב השם יוכיח, וכאב את בן ירצה. לכן לאהוב את השם בכל נפשך, אפילו לוקח את נפשך, בשעת הלקיחה, צריך לאהוב את השם שעושה איתו דין כדי לפתור אותו מדין העליון. ובכל מעודיך, צריך לאהוב את השם בכל ממונך, כל הממון הוא לא שלך, הכל זה של השם יתברך. הוא רק מנסה לראות מה תעשה עם הממון. האם תשתמש אותו לרצונותיו או לרצונותיך. תשתמש לרצונותיו, יוסיף לך עוד. תשתמש לרצונותיך, תסתפק במה שיש לך. אז צריך לאהוב את השם בכל ממונך. ובכל מידה ומידה שהקדוש ברוך הוא מודד לך, הביא מודלו בין מידה טובה, בין מידה שהיא גם כן טובה. רק חושבים שהיא לא טובה. מי שזמין את הדברים זה אתה. הזמנות באות על ידי האדם. מה שבא על האדם זה לפי הזמנה. מה שזמנת זה מה שתקבל. יש תפריט, אתה בחרת, לכן המלצר מגיש לך בדיוק מה שביקשת בתפריט. מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחקוך. אם תעזבני יום, יומיים יעזבך. הכל תלוי באדם. לכן צריך לאהוב את השם על כל מידה ומידה. בין כזו ובין כזו. זה צריך לדעת ולכוון. זה נקרא קבלת עול מלכות שמיים באהבה. ואחרי זה והיו הדברים האלה על לבבך.
להתחיל ללמוד את התורה ולקיים אותה אחת לאחת, זה נקרא לקבל עול מלכות שמיים באהבה. ולהמליך את הקדוש ברוך הוא עליך, לא רק באמירה שטחית, אלא במשך כל היום צריך להרגיש עול מלכות שמיים. זאת אומרת, אתה לא עומד ברשות עצמך, אין לך רשות עצמית לעשות מה שבא לך. הכל תחת ההיתר באיסור שהקדוש ברוך הוא אמר בתורתו. הכל צריך לצאת על פי דין והלכה, מה מותר ומה אסור, וכך לעשות במשך כל היום. אינך ברשות עצמך. אסור לך לעשות דברים שהם לא ברשותך ולא בסמכותך, ושהקדוש ברוך הוא לא יתיר לך. עבד שמרד חייב מיתה. אם יאמר העבד לריבו, הכל אני עושה חוץ מדבר זה, כבר פרק עול אדוניו מעליו. אז נחזור בקצרה, כיוון שכל העולם כולו נברא לקבל עול מלכות שמיים, וזוהי התכלית של הצלחת האדם, על כן קיבלנו מצווה של קריאת שמע בכל יום פעמיים, לקבל עול מלכות שמיים. וכיוון שאנשים אין להם שכל ליישם את זה, אז השם הביא עלינו שני ימי דין, ראש השנה ויום הכיפורים, כדי לאיים על הנפשות. אתם רואים? השנה כמה אנשים נהרגו בתאונות דרכים, כמה בפיגועים, כמה בחיסולים, כמה ככה, כמה ככה, כמה מחלות התברר להם, כמה פה ושם, הכל זה מראש השנה. זה אנשים לא השכילו לפני שנה, אז הקדוש ברוך הוא במשך השנה הביא עליהם את מה שגזר, הם לא חשבו שיגזר עליהם, חשבו שהכל כרגיל, והתברר שזה לא כרגיל. אז לכן צריך לדעת, אז צריך להודות לשם שיש ימים כאלה להחריד את הלבבות, כדי שאדם יוכל להחזיק את עצמו נגד יצרו הרע. לכן שאו זמרה ותנו טוב, כי חוק לישראל הוא משפט לאלוהי יעקב. וגם אם אתה אסור במאסר של איסורים וצרות ומחלות וחובות וכל מיני בעיות מבעיות שונות ומשונות, אתה צריך לדעת, מחתרת חתורה בידיך, לפניך. אתה יכול לפרוש מכל זה על ידי תשובה. התשובה זה המחתרת, חתורה. קח על עצמך עול מלכות שמיים. תחזור בתשובה שלמה לפני אביך שבשמיים ותשתחרר מהכל. ריבי חנני אומר, אנגשי אומר, רוסו הקודש ברוך הוא זכות ישראל, לפי כוח רבונו תרום סבון, שנה אמור אדנו וסמאן סדגו יחדיל תורו יעדי.